אני לא זוכרת את ההמשך. זה היה קטע אהוב עליי בבגרות במחול, אבל אני לא זוכרת, הגוף שלי לא זוכר איך לסיים אותו. במידה מסוימת הייתי צריכה להשכיח את זה, כדי לפנות מקום לארכיון הידע שמתרוצץ בגוף שלי, בראש שלי. הרי ידע זה כוח הרבה יותר גדול ממחול. זה מה שאפילו ראש המגמה שלי אמר לי במהלך שיחה שהתקיימה בינינו. עם ראש כמו שלך, חבל. סיימי את הלימודים ולכי לאקדמיה. הקריירה שלך שם. ואני הקשבתי לו. אני זוכרת שבתור תלמידה הייתי גם רקדנית וגם חרשנית. אבל היום אני חרשנית מדופלמת. הפעם הראשונה שבה הבנתי את גודל הטעות שעשיתי, הייתה כשנחשפתי לטענה יסודית בביקורת הפמיניסטית. על פי הטענה הזאת, התרבות המערבית התכוננה על הפרדה אלימה בין הגוף לבין הנפש. הסיבה לכך היא משום שעוד מראשיתה, הפילוסופיה ביטאה תשוקה להיכנס לקיום של מימד שכלי טהור, על מנת לגעת באמיתות נצחיות. המודל האנושי שלפיכך היא העמידה היא של סובייקטיביות מופשטת, והגוף נתפס כאותו דבר פרטי, מתקלה ומלכלך שמפריע לתודעה לעשות את הפעולה שלה. אז בלי להתכוון לזה, ראש המגמה שלי הטמיע את הסכסוך הזה בין הגוף לבין הנפש בגוף הפרטי, המתקלה והמלכלך שלי. אני מבקשת להציע את היקוחוי המחודש בין הגוף לבין הנפש כתנאי הכרחי לקידומם של מדעי הרוח, אבל לפני שאני אסביר איך ולמה, אני רוצה להתעכב עוד כמה דקות על תולדותיו של הסכסוך. אז הפעם הראשונה שבה נעשה ניסיון לנסח תשובה מנומקת בנוגע לשאלה מהו האדם, מיוחסת לפילוסוף של העת העתיקה סוקרטס, וזה מתועד בדיאלוג האפלטוני פיידון. אז רגעים ספורים לפני שסוקרטס בולע את קובת הרעל, הוא מסביר לבן שיחו סימיאס, שכל עוד יש לנו גוף ונפשנו מזוהמת על ידי דבר רק כמוהו, לעולם לא נוכל לרכוש את הדבר שאותו אנחנו שואפים, שזה את האמת. בקפיצה חדה 2000 שנים קדימה, חלוץ הפילוסופיה החדשה רנה דקארט ינסח כעיקרון ראשון את ה-אני חושב, משמע אני קיים. לאחר שדקארט הבין שהדבר היחיד שבו הוא לא יכול להטיל ספק זה עובדת היותו מטיל ספק, הוא הגיע לכמה מסקנות. הראשונה היא שקל הרבה יותר, שהנפש מופרדת מהגוף לחלוטין, שקל הרבה יותר להבין את הנפש מאשר להבין את הגוף, ושגם אם לא היה גוף במציאות כלל, הנפש לא הייתה פוסקת להיות מה שהיא. אני חושבת שאם דקארט וסוקרטס ובמובלג גם אפלטון היו יכולים לוותר על הגוף שלהם, הם היו עושים את זה בלי לחשוב פעמיים. בסוף המאה ה-18, קאנט ינסח את הגרעין הרעיוני של הנאורות, והוא יגיד שנאורות היא יציאת אדם מחוסר בגרותו אשר הוא עצמו אשם בו. חוסר בגרות זה הוא אי יכולתו של אדם להשתמש בשכלו מבלי הדרכת הזולת. עבור קאנט, רק כאשר אדם משתמש בתבונה שלו באופן עצמאי, הוא מממש את החירות שלו. אבל ככל שהמשכתי להתקדם עם הגניאולוגיה הפילוסופית הזאת, ראיתי שהדברים הם לא עד כדי כך חד משמעיים, ואפשר לומר שבמאה ה-20 המודל הפילוסופי הזה מפנה את מקומו לגוף ידע שבו הקטגוריות האלה בין גוף לנפש ממש קורסות על תוך עצמן. דוגמה אחת היא ההגות של הפילוסוף והפנומנולוג מוריס מרלו-פונטי, שאומר שהסובייקטיביות, הסובייקט האנושי מגולם בתוך הגוף. תהליכי ההכרה שלו הם בעצם מתקיימים ביחס לעולם, והם תמיד תלויים במקום ובמצב של הגוף הקונקרטי. הסובייקט פועל בתוך העולם והעולם פועל עליו, ואת האמת הוא צריך לחפש במרחב התופעות עצמן. וישנה כמובן גם הכתיבה הפמיניסטית, שלא רק חשפה את הבעיה של ההדרה של הגוף, אלא היא גם יצרה מפעל כתיבה ענף שהעמיד את הגוף הנשי והיצרי במרכז שלו. הלן סיקסו קראה לנו הנשים בשנות ה-70 ליטול את העת בידינו ולכתוב, ובכך להכיל תיקון היסטורי אדיר ממדים.
הקריאה של הלן סיקסוי בראש ובראשונה קריאה פוליטית. נשים הודרו מן הכתיבה כפי שהן הודרו מהגוף שלהן וכפי שהן הודרו מן התרבות בכללותה. אבל יותר מזה, מבחינתה הכתיבה הייתה אופן שבו אישה יכולה לבטא את הגופניות שלה, את האופן כתיבה שהיא ממש מסוג אחר. אבל אני חושבת שלמרות שמפעל הכתיבה הזה שמבקש לכתוב את הגוף הנשי, הוא באמת מייצר מרחב קיום נשי אלטרנטיבי, רחב ממדים, ובכל זאת אני חושבת שזה מרחב מוגבל, כי הוא מוגבל למרחב הטקסטואלי. הוא בסופו של דבר מורכב ממילים שמתחברות למשפטים שמאוגדים בספרים, אבל הגוף הקונקרטי נשאר מחוץ עליהם. אז בנקודה הזאת בעצם הבנתי מה כל כך מטריד אותי באקדמיה, וזה לא זה שהניתוק בין הגוף לנפש כזה שלא מדברים עליו, כי הבעיה הוצפה כבר לפני עשרות שנים. הגוף שלנו הוא בעצם דבר שמדברים עליו בלי סוף. הוא הפך להיות האתר השיחני הפופולרי ביותר של תיאוריות עכשוויות. הבעיה היא שאנחנו עדיין ממשיכים להסתובב במידה רבה חסרי גוף באקדמיה, וכל עוד לא נבין את זה, לדעתי, הרוח של מדעי הרוח תמשיך להידלדל. מה שאני מציעה זה להכניס גם את הגוף ככלי חשיבה וייצור ידע לאקדמיה, להגביר את המודעות לממשות, לחומריות שלו, לחושניות שלו, להגביר את האופן שבו אנחנו מרגישים את האינטראקציה של הסובבים אותנו, לבחון דרכים שבהם אפשר לחשוב דרך הגוף. אתם ודאי שואלים את עצמכם איך אני אמורה בדיוק לנתח רומן ספרותי או לחשוב על פילוסופיה חדשה באמצעות הגוף. אז למרבה הפתעה גיליתי את התשובות הראשונות לשאלה הזאת בתיאוריה עכשווית על מחול. החוקרות שאני נחשפתי לכתיבה שלהן, כי לא צריך לוותר על המילה הכתובה לגמרי, הן בעצמן היו קוריאוגרפיות ו... רקדניות, והדבר הראשון במעלה שאני מאמצת מהן הוא החשיבות של תנועה. אם נחזור רגע לקאנט ולשאלה שלו, מהי נאורות, הרי שאת התשובה שלו הוא מנסח באמצעות מטאפורה של תנועה במרחב. קאנט ממשיל אנשים שמסרבים לחשוב באופן עצמאי, לפעוטות שמסרבים ללמוד ללכת, ובמקום זאת מעדיפים שיוליכו אותם שולל. ואומנם אין הדבר מסוכן כל כך, אומר קאנט, הרי בעקבות נפילות אחדות, בוודאי ילמדו ללכת. ומעניין שההליכה של קאנט עצמו הפכה לאנקדוטה מוכרת, לפי השעונים בקנינסברג, כוונו לפי שעת יציאתו לטיול היומי. ההליכה יכולה להיות דוגמה טובה כדי להבין שלא צריך להיות רקדנים מיומנים כדי להניע את גלגלי החשיבה שלנו, לא רק באמצעות השכל. ומעניין שעולם המחול הבין את זה כבר לפני בערך 50 שנה, כשקוריאוגרפים התחילו ליצור עבודות שמי שהשתתף בהם לא היו רקדנים, אלא מבצעים שהם היו למשל מיומנויות אחרות. הם היו יכולים להיות מלחינים, פסלים, ציירים, והעבודות שהן יצרו הכילו המון המון תנועות יומיומיות באורך ובמשך שלוקח להן מחוץ לעבודת האומנות. אני חושבת שאחת הדוגמאות היפות של זה זאת עבודה שיצר סטיב פקסטון, שהורכבה כולה מהליכות. המבצעים נכנסו לבמה מצד אחד, ויצאו ממנה מהצד השני. אני חושבת שקאנט היה יכול להיות כוכב ביצירה הזאת. והם יצאו והם נכנסו ו... סורי. אז פקסטון מתייחס למה שהוא מייצר, לעבודות שלו, כעיסוק מעמיק בהעברת ידע. לאיזה ידע הוא בדיוק מתכוון? האם זה ידע עיוני, כמו שמתקבל מקריאת מאמר או ספר, או שאולי זה ידע מעשי? אז הידע הפרפורמטיבי הוא נע על הציר בין ידע עיוני לידע מעשי, הוא מכיל את שניהם, אבל הוא גם לא אף אחד מהם.
הידע הפרפורמטיבי מכיל את המילה פרפורמנס, שזה מושג תרבותי שיש לו המון המון משמעויות, ואני משתמשת בו רק במשמעות אחת של אירוע, שמתקיימת בו אינטראקציה בין מופיעה לבין המאזינים או הצופים שלה, ואנחנו יכולים לתפוס את האירוע הפרפורמטיבי כאירוע שבו נוצר איזשהו ידע, והידע הזה הוא ידע שמגולם בתוך הגוף בגלל האינטראקציה הזאת בין המופיעה לבין הצופים שלה. הידע הזה הוא ידע שהוא לא פחות ערך מידע עיוני, הוא פשוט ידע אחר, ואני חושבת שהכנס האקדמי הוא דוגמה מעולה לאירוע פרפורמטיבי. מצד אחד יש את הידע העיוני שמתקבל כתוצאה מזה שהדוברת מספרת על הנושא שכל כך מעניין אותה, ומשהו מזה נקלט על ידי המאזינים, אבל יש גם את הידע הפרפורמטיבי שנוצר בעקבות האינטראקציה הזאת בינה לבין המאזינות והמאזינים שלה. ומה שאני מאחלת לו זה שהידע הזה יחרוג מהכנס האקדמי ויכנס ויחלחל גם אל מערכי השיעורים והתרגילים, לא רק קריאה מודרכת אלא גם תנועה מודרכת. זאת יכולה להיות תנועה פשוטה ככל האפשר, היא יכולה להסתכם במודעות לנשימות שלנו. והיא יכולה להיות המודעות לגבי האופן שבו הגופים שלנו נחים בחלל ומה אנחנו מרגישים ממש ברגע הזה. זה יכול להיות אימוץ של פרקטיקות כמו למשל יוגה ומדיטציה, וזה יכול להיות ממש פיתוח של שיטות שיתאימו את עצמן לחומר הלימודי. הסיבה שאני כל כך מתעקשת על התנועה זה בגלל המימד החווייתי שהיא מכילה. יצא לכם פעם להיות בהופעה ולהרגיש שאתם נעים לכיוון הבמה? זה בדיוק הרגע שבו ההפרדה הזאת בין מבצעת אקטיבית לצופים הפסיביים שלה קורסת, ובמקומה יש חוויה גופנית הדדית, קוראים לזה איכות קינסתטית. ומה שאני רוצה זה שהאיכות הזאת הקינסתטית תעבור גם לאקדמיה ותחליף את השמיעה הפסיבית והסלקטיבית באיזושהי חוויה לימודית שהיא משותפת גם למרצה וגם לתלמידות והתלמידים שלו. קיימים ניסיונות בארץ ובעולם להפוך את הדברים האלה שאני מדברת עליהם לפרקטיקה. בארצות הברית למשל מתפתח תחום שקוראים לו סומה אסתטיקה. סומה זה גוף ביוונית. הסומה אסתטיקה מתמקדת רק בטכניקות קיימות, כמו יוגה ומדיטציה שכבר ציינתי, וגם כל מיני טכניקות מחול, כשהמטרה שלהן היא ללמוד להגביר את המודעות הגופנית, בשביל לשפר את היכולות האינטלקטואליות, את יכולות הקליטה והערכת האסתטיקה. בארץ הסוגיה הזאת מעסיקה בעיקר בתי ספר לתאטרון ופרפורמנס, אבל כפי שביקשתי להראות כאן, אני חושבת שחשוב להכניס את כל מה שנמצא מתחת לראש ההוקו-תבוני שלנו, גם לסילבוסים של מדעי הרוח. אז לפני 20 שנה בדיוק, אמא, את בחרת בשביל הלא נכון בדרך הביתה, וחלפת על פני אולם ספורט, ויצא משם נחיל של רקדניות קטנות, והיו להם פקעות קטנות בשיער, והיו להם גרביונים קטנים, והחלטת לרשום אותי לחוג בלט. ובשיעור הראשון, שהייתי בת 5, המורה מרינה לימדה אותנו ללכת, לצעוד כמו חסידות, או כמו פלמינגו, כדי לפתח את יכולות שיווי המשקל שלנו. אני הייתי רוצה לשוב ולאמץ את הידע הזה שפיתחתי במשך שנים, ואז במשך שנים רבות אחרות איבדתי. הייתי רוצה לאמץ אותו, אבל להכיל בו שינוי כדי שיתאים למקום ולזמן שבו אנחנו נמצאים עכשיו. זה הרבה פחות מפחיד ממה שזה נראה, כי הגופים שלנו נמצאים ממש כאן, והשאלה היא רק מה אנחנו נעשה איתם. הגוף שלנו הוא לא רק ממשמעות, מערכת הסימונים התרבותית היא כבר מוטבעת עליו. אנחנו מתקשרים באמצעות מערכות ייצוג, אבל הגוף הוא גם אתר לכינון משמעות.
ובעמדה הדו-ערכית הזאת של הגוף, קיים פוטנציאל אדיר לייצור ידע דינמי ואחר, שיוכל להתקיים לצד הידע שכבר קיים. אני חושבת שגם עכשיו, בסוף ההרצאה שלי, השאלה של האיך עדיין מאוד מהדהדת, אבל היא מוטלת לפתחנו, ובעיניי זאת האחריות המוסרית שלנו, אלה שנשארים באקדמיה, לגבש עבורה תשובות. תודה רבה.